אנחנו בסייעתא דשמיא בדף קי"ב עמוד א', שורה שנייה מהשורות הרחבות למטה. באי רב יוסף, הרי עיר הנידחת את האנשים חייבים סעיף, ואת כל הרכוש מאבדים. את כל הרכוש של עיר הנידחת מאבדים. עכשיו רב יוסף מסתפק, מה הדין שיער נשים צדקניות מהו? זאת אומרת כזה דבר, הרי אם יש נשים שלא עבדו עבודה זרה, אבל אמרנו הממון שנמצא בתוך עיר הנידחת, אפילו שהוא שייך למי שלא עבד עבודה זרה, הוא מהמיעוט שלא עבד עבודה זרה, הממון הזה עבד. כן? השאלה מה הדין שיער של נשים צדקניות שמתגוררות בעיר הנידחת? הרי שיער של נשים רשעיות הורגים אותם, גם השיער שלהם אסור, אבד, נאבד. השאלה מה הדין ששיער של נשים צדקניות? זה השאלה, מה הדין ששיער של נשים צדקניות, האם עליהם גם כן יש את החובת עיבוד, או שרק על נשים רשעיות? מה הצד שלו, מה הצד שכן? מה הקשר של השיער? לא הבנתי. האם אתה אומר הכל, אם הזהב שלהם הכל הולך, נכון? אני מדבר על נשים יש, צדקניות. אז אבל על יש איזה שיער? בידול. בוא נראה על איזה שיער מדובר, תכף נראה על איזה שיער מדובר. אמר רבא, דרשעיות אסור. מדויק מדבריך, שאם זה שיער של נשים רשעיות, אז צריך לאבד את זה. לא נכון? הרי התורה אומרת, ואת כל שללת רגע, תקרות. רגע, מה הדין של הצדקניות בעצמן? גם אותם שורפים. מה פתאום? הם לא אז מה? עבדו עבודה זרה, אבל הממון שלהם עבד. אז מה אתה רוצה לעשות להם? אני שואל מה קורה עם השיער שלהם. מה זה שיער? שיער על הראש שלה, מה איפה אתה רוצה שיהיה שיער? חכה, אולי מה אתה רוצה, לגלח אותה? לא הבנתי. נגלח אותם ונשרוף, כן? כמו ששורפים להם את הממון, כן? אז גם כן נעשה את זה. אה, אומרת הגמרא זה לא נכון, אומר רבא, השאלה שלך לא נכונה, למה? כי גם שיער של רשעיות שעבדו עבודה זרה, השיער שלהם אם גזזו אותו הוא מותר. למה? כי כתוב בפסוק תקבוץ ושרפת, מי שאינו מחוסר אלא קביצה ושריפה, אבל יצא זה שמחוסר תלישה וקביצה ושריפה, זה בכלל לא אסור. אז ודאי ששיער של אישה שעבדה עבודה זרה בעיר הנידחת ואחר כך גזזו לה את השיער, מותר להשתמש בשיער הזה, אין שום איסור. אז מה אתה שואל בכלל על צדקניות? אפילו רשעיות מותר, כי התורה אמרה שצריך לשרוף את מי שאתה צריך, בשביל לשרוף רק לקבץ אותו, אבל לא מי שאתה צריך גם כן לתלוש אותו. אלא אמר רבא, הספק של רב חיסדא זה בפאה נוכרי, זאת אומרת זה לא שיער שמחובר לגוף, אלא הוא נידון בפני עצמו. נו, אז מה הספק? אז ברור, זה ממונה, זה אמור להישרף, ממון שנמצא בעיר הנידחת נשרף. שואלת הגמרא איך ידע? אידם הוא חובר בגופה כדופא דמיא. מה זה שיער נוכרי? פאה נוכרי. אם זה ממש קשור לגוף שלה, אז כמו שהיא לא נהרגת, ככה גם השיער הזה לא נהרג, לא נשרף. אומרת הגמרא, להצליחא דתליא בסיבתא, בסיקתא, זאת אומרת זה לא מחובר, זה לא קשור ממש לגוף שלה, זה רק תלוי. אז בוא, יש מקום לבוא ולהגיד, האם כנכסי צדיקים שבתוכה דמה ואבד, סוף כל סוף זה כמו ממון, או שורה תחתונה, או דילמה כיוון דאיילה ונפקא כלבושה דמה תיקו, זאת אומרת מכיוון שהיא נכנסת ויוצאת איתו, אז זה נחשב כמו לבוש, כמו שאת הלבוש של נשים צדקניות לא לוקחים ושורפים, אז ככה גם את הלבוש הזה של פאה נוכרית לא מאבדים. זה נשאר בספק. סיכום הדברים, שיער שמחובר לגוף לא טעון שריפה אפילו של רשעיות, שיער שלא מחובר לגוף אם הוא קשור לגוף הוא נחשב כמו הבן אדם, אם הוא לא מחובר לגוף פה יש מקום להסתפק.
מה זה לא ואת כל מחובר לגוף? מה, יש כאלה שהיא מדביקה את זה למוח שלה? מה הקטע? לא, הכוונה היא האם היא לובשת את זה או לא לובשת את זה. שם את זה על הראש, נו, זה לא נמצא לה בצד. אם מה? זה נמצא לא, בצד מהבגדים יש שלה, שזה כמו לבוש, לא, יש כמו קישוט ויש כמו לבוש. אם זה כמו מלבוש, אז ברור שזה נחשב כמו הבן אדם, כמו שהיא לא נהרגת, ככה גם הלבוש שלה לא נשרף. אבל אם זה כמו קישוט כזה, זה לא מלבוש, זה תוספת, זה כמו קישוט, תוספת שיער לקישוט, אז פה יש מקום לבוא ולהגיד שזה נחשב לא לבוש, זה משהו נבדל, זה כמו הממון שלה, ממון צריך שריפה אפילו שהיא צדיקה. אבל קודם, רגע, בכלל, הרעיון, יש אנשים רשעים בעיר הנידחת ויש אנשים שהם צדיקים. אז איפה אבל הם, גם, איך הם נכללים ביחד? אז אלה אבל גם, מפרידים ביניהם? אמרנו, אבל גם נשים צדיקים הממון שלהם אבד, לא, חוץ מהממון, ממון, עזוב, מה לגבי האנשים עצמם? אנשים ודאי שלא, הם פלטים, אנשים לא עושים להם שום דבר, אבל Mhm. הממון אבד. כן, כן, ברור. אה? זה בסדר? הבנתי, כן, כן. ואת כל שללה תקבוץ לתוך רחובה. תנו רבנן אין לה רחוב, אם לעיר הנידחת אין רחוב, לפי רבי ישמעאל אינה נעשית עיר הנידחת, אין אי אפשר לקיים את הפסוק דברי רבי ישמעאל אין עיר הנידחת. רבי עקיבא אומר אין לה רחוב, עושים לה רחוב, אז דואגים שיהיה רחוב. מה המחלוקת? במאי מפלגה? מר סבר רחובה מעיקר המשמע, התורה התכוונה רק אם היה רחוב יש לה דין עיר הנידחת, ומר סבר רחובה השתנה ממשמע, עכשיו תדאג שיהיה רחוב ותקיים את הדין של עיר הנידחת. טוב, ההקדשות שבה ייפדו, כן? בואו נראה מה עושים אם יש בתוך עיר הנידחת שכולה הולכת לאבדון, יש בפנים דברים קדושים. אומרת הברייתא, תנו רבנן היו בה קודשים, קודשי מזבח, אם יש קורבנות בתוך עיר הנידחת, ימותו. קודשי בדק הבית ייפדו, ותרומות יירקבו, ומעשר שני בכתבי הקודש ייגנזו. זה לפי תנא קמא. רבי שמעון אומר בהמתה ולא בהמת בכור מעשר. התורה אומרת שאת כל בהמתה של עיר הנידחת תהרוג, תשמיד, אבל לא זה בהמתה, בהמה שלה, לא בהמה של בכור, של מעשר. וכן התורה אומרת שללה, את כל שללה תקבוץ, שללה, שלל שלה, פרט למעט כסף הקדש וכסף מעשר שהוא לא הולך לאבדון. עד כאן הברייתא. מסבירה הגמרא את הברייתא. אמר מור, עכשיו זה ציטוט מהברייתא, היו בה קודשים, קודשי מזבח ימותו, והמה ימותו? למה אתה לוקח את הקורבנות שנמצאים בעיר הנידחת וממית אותם? יראו, יש לי פתרון, חבל, יש לי פתרון, יראו, ילכו לראות בחוץ, עד שיסתאבו, עד שיפול בהם מום, ואחרי שיפול בהם מום, אז ירדה מהם הקדושה, הקדושת הגוף שלהם ירדה, הם לא ראויים יותר להקרבה, כי יש בהם מום, וימכרו, ואז אני יכול למכור, ויפלו דמיהם לנדבה. אז למה אתה לוקח את הבהמות הקדושות, הקורבנות שבעיר הנידחת, וממית אותם? למה? יש פתרון להשתמש בכסף שלהם. תחכה שיפול בהם מום, לא, ואז אולי זה תאכל. חטאת. אולי זה חטאת שאנשים הביאו, אז זה בעיה, אתה לא יכול לעשות לו כלום. על חטאת? כן, חטאת לא יכול לעשות פה כלום, אין מה לעשות, אבל לגבי כללי, אז זה כן, זה לא, בעיה. ואם זה לא חטאת, אבל כתוב קודשים. נכון, אז חכה שיסתאבו, תמיד למדנו ככה, עכשיו זה שונה פתאום. אה? אז חכה אז חכה שיסתאבו, זה שיפול ההיגיון. מום. כן. מה זה חטאת שמתו בעליה? מה קרה? מה הבעיה? גם בחטאת, מה הבעיה? אם ייפול במום, מה הבעיה לפדות אותה? חטאת אמרנו שאי אפשר, אמר שאם בן אדם אפשר מת, או רק בן אדם חמש שהביא חטאת, זה רק... חטאות מתות. לא, יש חמש חטאות מתות. חטאת שמתו בעליה, שעברה שנתה, שעבדה, שכיפרו בעליה באחר, אבל חטאת שנפל במום, יכולים לפדות אותה, מה הבעיה? אז למה לא עושים את הפתרון הזה? שתי תירוצים. תירוץ ראשון, רבי יוחנן אמר, זבח רשעים תועבה. מכיוון שזה בעיר הנידחת, זה לא רצוי לפני השם שתיקח את הכסף הזה ותקנה איתו קורבנות אחר כך. לא רוצה. זבח רשעים תועבה. תשמיד את הכל. ריש לקיש אמר,
ממון בעלים הוא. זה לא נקרא זבח רשעים תועבה. זה כסף שעובר לידי הבעלים, ואיתו קונים קורבן, אז אין בזה בעיה. זה לא זבח רשעים תועבה. אז למה לא עושים את זה? תשובה, והכה בקודשים שחייב באחריותן. מדובר בברייתא בקודשים, איזה קודשים? שאם הם יעבדו, מי שהקדיש אותם חייב באחריותן, חייב להביא משהו אחר במקום. זה לא נדבה, זה נדר. קודשים שהוא נדר להביא על עצמו. ורבי שמעון ידע מה ממון בעלים הוא. לפי רבי שמעון, קורבן שהבעלים של הקורבן חייב באחריותו, כן? הוא נחשב כמו ממונו. אז אם זה נחשב כמו ממונו, לכן אין לי אפשרות לפדות אותם. זה כמו הממון של עיר הנידחת שהולך לאבדון, ככה גם הקורבן הזה הולך לאבדון, הוא נחשב כמו ממון של אנשי עיר הנידחת. אומרת הגמרא, התירוץ הזה מובן, אבל הוא לא מסתדר במשנה. למה? עמידסייפא רבי שמעוני, ריש עליו רבי שמעון. מזה שהמשנה בהמשך מביאה את שיטת רבי שמעון, שחולק ובאמת מחלק בין קודשים שחייב באחריותן, שיעבדו אינם חייבים באחריותן, משמע שתחילת המשנה היא לא לשיטת רבי שמעון. אומרת הגמרא, צריך להגיד תירוץ אחר. בקודשים קלים, ואליבא דרבי יוסי הגלילי. דאמר קודשים קלים המון בעלים. זאת אומרת, לשיטת רבי יוסי הגלילי, אדם שכופר בחברו, נתן לו לשמור על קורבן שלו, אז התורה אומרת שהוא צריך להביא קורבן אם הוא יתברר שהוא כפר ונשבע לשקר, אבל אם הוא כפר בקודשים, בקורבן, הוא לא צריך להביא קורבן, הוא לא צריך להביא ישן. לפי רבי יוסי הגלילי, אם הוא כפר בו בקודשים קלים, הם נחשבים ממונו, הוא מעלה מעל באדוני לרבות קודשים קלים שהם ממונו. זאת אומרת, לפי רבי יוסי הגלילי, אם אדם יש לו קורבן שלמים, קורבן תודה, קורבן בכור, מעשר, כל אלה הם נחשבים ממון הבעלים. ולכן, במקרה שלנו של עיר הנידחת, זה הולך לאבדון. לא קשור לאחריות או לא לאחריות, לא משנה אם זה נדר או נדבה, משנה אם זה קודשים קלים או קודשי קודשים. אז יש לנו במשנה בעצם מחלוקת משולשת. יש שיטת תנא קמא, יש שיטת תנא קמא שלא כתובה במשנה בעצם, מה שהגמרא שאלה, שכל הקודשים אמורים להיפדות. שיטת רבי יוסי הגלילי שקודשים קלים הולכים לאבדון כי נחשבים ממון של עיר הנידחת, קודשי קודשים נפדה אותם. ושיטת רבי שמעון שאם חייב באחריותן יאבדו, אם לא חייב באחריותן ייפדו. אומרת הגמרא, התירוץ שלך הוא תירוץ יפה, אבל לא מסתדר במשנה. למה? כי יוצא, אבל קודשי קודשים מאי, לפי אם אתה מעמיד את המשנה כמו רבי יוסי הגלילי, שדווקא קודשים קלים הם נחשבים ממון הבעלים, ולכן הולכים לאבדון, אבל קודשי קודשים מאי ייפדו. עדתנא סיפא קודשי בדק הבית ייפדו, לפלוג וליתנא בדידה. למה אתה צריך לרוץ לקודשי בדק הבית, ששם זה לא הולך לאבדון? קודשי בדק הבית זה כל דבר שהוא קדוש, אבל אי אפשר להקריב אותו בעצמו. למשל אדם הקדיש שולחן לבית המקדש. עד מחר. אז למה לא כתוב חילוק בתוך הקורבנות? לא צריך לרוץ לקודשי בדק הבית. תגיד, באמת דברים אמורים, מתי זה הולך לאבדון? בקודשים קלים. אבל בקודשי קודשים ייפדו. אומרת הגמרא, יכלנו להגיד את זה, אבל יש לי סיבה צדדית שלא יכלנו לומר את זה. אם נגיד שבקודשי קודשים ייפדו, זה לא נכון. לא כל קודשי קודשים ייפדו. למה? כיוון דאיכא חטאת שמתו בעליה דלמיתה אז לה, לא פסיקה לה. הרי אם אחד מאנשי עיר הנידחת עכשיו, יש לו קורבן חטאת, אותו אחד עבד עבודה זרה,
החטאת שלו, אי אפשר לפדות אותה. למה? כי הוא חייב סייף, הוא נהרג. חטאת שמתו בעליה, לא פודים אותה, אלא הולכת לאבדון. אז נכון שחטאת של צדיק מעיר הנידחת, אין הכי נמי, אותה נוכל לפדות, כן. אבל חטאת של מי שעבד עבודה זרה בעיר הנידחת, זה הולך למיתה. אז לכן המשנה לא יכלה להגיד בצורה פסוקה, בצורה חתוכה, שקודשים קלים ייפדו, שקודשי קודשים ייפדו. לא נכון. יש קודשי קודשים שהם מתים, שלא נפדו. איזה מקרה? אם יש שם קורבן חטאת של אחד שעבד עבודה זרה בעיר הנידחת, הוא חייב מיתה, הבן אדם, חייב סייף, והקורבן חטאת הולך למיתה גם כן. אז עוד פעם, סיכום, מה יש לנו פה? סיכום הדברים. אנחנו רוצים לדון עכשיו בעצם מה קורה המשנה עם הבהמות של אלו יפה. של עיר מה עושים הנידחת. הקורבנות של אנשי עיר קורבנות. הנידחת? כן. יפה. הסברה נותנת, תפדה אותם. מה הבעיה? אם זה מה ממון הבעיה? בעלים, אז יש בעיה, בטח שיש בעיה. מה הבעיה לפדות? אם זה ממון בעלים, יש בעיה. אבל קודשי קודשים זה לא ממון בעלים. אז מה מדובר? או שמדובר על קודשים שהוא חייב באחריותם לשיטת רבי שמעון, כן. או שמדובר על קודשים קלים לשיטת רבי יוסי הגלילי. אוקיי? אי אפשר להגיד כמו רבי שמעון, כי רבי שמעון מדבר בעצמו במשנה של המשנה, הוא חולק על תנא קמא, סימן שתנא קמא זה לא רבי שמעון, אבל אפשר להגיד כמו רבי יוסי הגלילי. שמה? שהוא סובר שקודשים קלים הם נחשבים ממונו, ולכן ואז אי אפשר לפדות. אי זה אפשר. ממון של עיר הנידחת, הולך לאבדון. אבל אז משהו שהוא קודשים, אתה יכול בכלל לפדות? איך אפשר לפדות קודשים? בטח, בטח, קודשים נפדים. אם נופל בהם מום, אם זה ראוי להקרבה, אי אפשר לפדות. אבל תחכה, תראה, שיראה עד שיסתאב, מה הבעיה? אז לפי רבי יוחנן, זבח רשעים תועבה, זה לא שאלה של תחכה שיפדה, זה תועבה, אני לא רוצה להשתמש בדבר, זה מסריח, לא רוצה. לפי ריש לקיש, אני לא יכול. למה? כי זה חייב אבדון, כי זה קודשים קלים. אבל האם ככה, אם המשנה היא כמו רבי יוסי הגלילי, אז למה המשנה מוצאת מקרה שמציל, כן? שבקודשי בדק הבית פודים? למה צריך לרוץ לקודשי בדק הבית? תגיד, גם בקורבנות, אם זה קודשי קודשים, פודים. תשובה, יכלנו להגיד את זה, אתה צודק בדין, אבל המשנה לא רצתה להגיד את הדין הזה, כי היית יכול לטעות ולהגיד שגם בחטאת שמתו בעליה, פודים, ושם זה לא נכון, שם זה הולך למיתה. אומרת הגמרא בישלמה, רבי יוחנן לא אמר כריש לקיש, כאילו הוא סובר, דכתיב זבח רשעים תועבה, לפי רבי יוחנן, זה לא משנה, אפשר לפדות, אי אפשר לפדות, אם זה קורבן של אנשים רשעים, אני לוקח את הקורבן ומאבד אותו. אלא ריש לקיש, מה הייתה מה לא אמר כרבי יוחנן? לכאורה, זה קורבן של רשעים, זה תועבה, מה אתה פודה אותו, לוקח קונה איתו קורבנות, מה העניין? אמר לך ריש לקיש, כי אמרינן זבח רשעים תועבה, אני מי ליחא דאיתניהו בעיניו, זאת אומרת לקחת קורבן של אדם רשע, לא מקריבים קורבן של אדם רשע, לא. אבל פה זה לא הקורבן עצמו, זה הכסף שפדינו את הקורבן. עם הכסף הזה אני אקנה קורבן, מה קרה? פה אין בעיה, אבל אחא כיוון דאישתנה ישתנה. אז לכן לולא זה שמדובר בקודשים קלים, הייתי פודה וקונה קורבנות. רבי שמעון אומר בהמתך כמה ולא... כבר רשע הוא יכול להיות אם הוא סוף כל סוף קונה קורבנות? תסתכל מה היה בבית שני, מה הם עשו שם, קנו את הכהונה בכסף, להקריב קורבנות, והיו רוצחים בשביל זה. רבי שמעון אומר, בהמתך ולא בהמת בכור ומעשר. שבהמת בכור ומעשר שבעיר הנידחת, לא ממיתים אותם. במה יסקינן? על מה אתה מדבר? אם אתה מדבר על בכור ומעשר תמימים, זאת אומרת שאפשר להקריב אותם, אז זה שלל לשמיים הוא. זה בכלל לא צריך למעט את זה מבהמתך, משללה ולא שלל שמיים. למה צריך ריבוי מיוחד, מיעוט מיוחד.
אלא בבעלי מומין. אלא מה מדובר? על בכור במעשר שנפל בהם מום. אז למה זה לא בהמתך? שללה נינו, זה כן בהמתך. כבר נפל בו מום, הוא ירד מקדושתו, זה שייך לבעלים. אמר רבינה, לעולם בבעלי מומין. אבל למרות כל זאת הם לא נקראים בהמתך. הם נקראים שללה, אבל לא בהמתך. למה? כי התורה התכוונה מי שנאכל בתורת בהמתך, שאתה יכול לאכול אותו, לעשות על האש, לאכול איך שאתה רוצה. יצאו אלו בכור ומעשר שלמרות שהם נפדו, אין נאכלים בתורת בהמתך, אלא בתורת בכור ומעשר. דשלל שמיים, אז לכן נקראים שלל שמיים. בכור ומעשר שנפל בהם מום, זה שייך לבעלים, אבל הוא לא יכול לאכול אותם בצורה רגילה, כן? הוא לא יכול לזלזל בהם, למכור אותם באיטלי, לשקול אותם בליטרה, לא, הוא צריך לנהוג בהם עדיין קצת קדושה, אז לכן זה לא נקרא בהמתך, אבל סוף כל סוף, כן? אבל אז לכן סוף כל סוף זה נקרא שללה, אז לכן צריך למעט מבהמתך ולא משללה. אז זה לא שלל שמיים, צריך לקרוא פה דלא שלל שמיים נינו, אבל זה לא נקרא בהמתך, זה שללה ולא בהמתך, כי זה שייך לך, שייך לבעל הבכור, לבעל המעשר, מעשר בהמה, אבל זה לא בהמתך, כי אתה לא יכול לאכול את זה כמו הבהמה שלך, אתה צריך לנהוג בו קצת קדושה. התורה אומרת תזבח ולא גיזה, אי אפשר לגזוז את הבכור במעשר אחרי שנפדו, ובשר ולא חלב, אי אפשר להשתמש עם החלב שלהם, ואכלת ולא לכלביך, אי אפשר להביא לכלבים, אז זה לא בהמתך הרגילה. ופליגה דשמואל, הדין הזה, התירוץ הזה שרבינה אומר, חולק על שמואל. למה? דאמר שמואל, הכל קרב והכל נפדה. מה הכוונה? מה היא כאמר? אחי כאמר, כל שקרב כשהוא תם ונפדה כשהוא בעל מום, משלל אימית. זאת אומרת, כל דבר שאפשר לפדות אותו כשהוא בעל מום, אבל כשהוא תם אפשר להקריב אותו כמו בכור ומעשר, אז זה לא נקרא שללה, זה נקרא שלל שמיים. וכל שקרב כשהוא תם ואינו נפדה כשהוא בעל מום, כגון בכור ומעשר, מבהמה נפקא. זאת אומרת, לפי שיטת שמואל, לפי שיטת שמואל, האם אני קורא לבכור ומעשר בהמתך או לא בהמתך? אז לפי לא, שיטת מה זאת שמואל אומרת? גם בכור אחרי ומעשר, שהוא פדה אותו. מה הדיון פה? אני לא הצלחתי להבין. השאלה היא כזאת, יש לי בכור ומעשר שלא נפל בהם מום, מה דינם? הורגים, ממיתים אותם? מה עושים איתם? בכור תפדה בשה, אבל לא. מה? בכור לא תפדה בשה, לא הבנתי, אתה מדבר על מעשר? אז אני קורא לזה שלל שמיים ולא עושים להם שום דבר. התורה אומרת תקבוץ את כל שללה של עיר הנידחת, זה לא שללה או לא, סוף כל סוף מכיוון שזה סוג של בהמה, של בכור ומעשר, שהם יכולים להיות בבעלות בעל הקורבן, אם ייפול בהם מום, אז הם לא נקראים שללה, הם לא נקראים שלל השמיים, הם נקראים שללה. מה אתה אומר? אז לפי רבינה, בכור ומעשר תמים שאין בו מום, הוא נקרא שלל שמיים, שייך לשמיים, לא נוהג בו את הדין של עיר הנידחת. לפי שמואל, גם בתמים נוהג בו את הדין של שללה, זה הוא לא נקרא פדה אותו שלל. עוד. הוא לא פדה מה? אותו עוד. הוא לא פדה אותו עוד. נכון, אבל זה אז מכיוון ששייך בו, אם ייפול בו מום, שייך בו בעלות של הבעלים, אז גם כשלא נפל בו מום, הוא נקרא שללו, לא נקרא שלל שמיים. אז זה המחלוקת בין שמואל לרבינה, האם בבכור ומעשר תמים ייחשב שללה,
או לא יחשב אלא שלל שמיים. ואם זה שלל שמיים, מה עושים? כלום, לא עושים שום דבר, זה פלט, לא נוהג את הדין של עיר הנידחת בזה. יכול להקריב את זה. תרומות יירקבו. מה עושים? יש בתוך עיר הנידחת תרומות. יירקבו. על מה מדובר? על איזה תרומות? אמר רב חיסדא, לא שנו אלא תרומה ביד ישראל. זאת אומרת, ישראל הפריש תרומות, לא עוד לא הביאו אותם לכהן. אז לוקחים את התרומות האלה ומאבדים אותם. אבל תרומה ביד כהן, אם הוא כבר נתן את התרומה לכהן, והכהן הזה מאנשי עיר הנידחת, ופה זה לא יירקב, פה יישרף, כיוון דממונהו תישרף. זאת אומרת, תרומה שנמצאת אצל ישראל היא לא שלו, צריך לתת אותה לכהן, וזה עוד לא הגיע לכהן, אז לא חל על זה דין של עיר הנידחת, אבל סוף כל סוף זה מסריח, אז לא שורפים את זה בידיים, דואגים שזה יירקב מאליו. אבל אם זה כבר הגיע לכהן, זה כבר שייך לכהן, הכהן הזה מאנשי עיר הנידחת, פה שורפים את זה בידיים. שואלת הגמרא, מיטיב רב יוסף, מעשר שני וכתבי הקודש יגנזו. כתוב במשנה, מעשר שני וכתבי הקודש לא שורפים, אלא גונזים. מעשר שני, למי זה שייך? לבעלים. הוא הולך ויכול את זה בירושלים. והמעשר שני ביד ישראל כתרומה ביד כהן דמי, ולמרות זאת אתה לא שורף. למה אתה לא שורף? וקטני יגנזו. לשיטתך שתרומה שנמצאת אצל כהן היא נחשבת כממונו, לא כי יש לו זכות לאכול את זה, אלא כממונו לגמרי, אז גם כן מעשר שני שנמצא אצל ישראל יש לו זכות לאכול את ירושלים, זה נחשב כממונו, שישרף. למה ייגנז? אלא, אומרת הגמרא, אתה צודק, איתמר אחי איתמר, צריך להגיד אחרת. רב חיסדא לא שנו אלא תרומה ביד כהן. מתי התרומה נרכבת ולא נשרפת? אם היא הגיעה לכהן, כמו מעשר שני שנמצא אצל הבעלים. אבל אם התרומה ביד ישראל, והישראל הזה הוא לא מעיר הנידחת, הוא יכול לתת לכהן אחר, תינתן לכהן שבעיר אחרת. זאת אומרת, יהודי שנמצא בעיר הנידחת ויש לו תרומה, זה לא שלו, הוא חייב לתת את זה לכהן. מה יעשה? ייתן את זה לכהן שלו מעיר הנידחת, ואז התרומה תינצל. נן אתם, יש לנו משנה במסכת מסכת חלב, מסכת מעשר שני. עיסה של מעשר שני, מה דינה? מעשר שני בשנים א' ב' ד' וה', צריך להביא מלבד המעשר ראשון מעשר שני. מה עושים איתו? מפרישים, מעלים לירושלים ואוכלים. אם אתה רוצה אתה יכול לחלל את המעשר הזה על כסף, את הכסף אתה מעלה לירושלים, קונה איתו אוכל ואוכל שם. מה הדין עם מעשר שני שהפרישו הפרשת חלה? יש שם עיסה, יש בו הדין הפרשת חלה, צריך להביא את זה לכהן או לא? מחלוקת. לפי רבי מאיר פטורה מן החלה, תכף נראה למה. לא צריך להפריש חלה. חכמים מחייבים. אמר רב חיסדא, מחלוקת במעשר שני בירושלים. מדובר במשנה שהבן אדם העלה את המעשר שני לירושלים, העיסה נמצאת בירושלים. דרבי מאיר סבר, מעשר שני ממון גבוה הוא, זה שייך לגבוה, לשמיים, זה לא שייך לך, יש לך רשות לאכול, אבל זה לא שלך. כמו חזה ושוק שמביאים אל הכהנים, זה לא של הכהנים, יש להם רשות לאכול. אז גם לך יש רשות לאכול את המעשר שני, אבל זה לא שלך, ולכן פטור מן החלה. התורה חייבה להפריש חלה מהריסותיכם, ראשית הריסותיכם שלכם, הריסה שלכם, זה לא שלכם, אז לא צריך להפריש חלה. ורבנן סברי ממון אדיוטו, זה שלך, אם זה שלך תפריש חלה. אבל בגבולים מעשר שני שעוד לא העלית אותו לירושלים, דברי הכל פטור. פה לפי כולם אתה לא יכול לאכול את זה מחוץ לירושלים, אז אין לך פה היתר אכילה
זה שייך לגבוה, ולכן אתה לא צריך להפריש חלה לפי כולם. אומרת הגמרא, מיטיב רב יוסף, במשנה כתוב מעשר שני וכתבי הקודש יגנזו. במה עסקינן? במה מדובר? על מעשר שני שצריך לגנוז, לא שורפים. אם זה בירושלים, לא יכול להיות. הרי עיר הנידחת לא נוהג בירושלים. איליה בירושלים, מיהבי העיר הנידחת והתניא, 10 דברים נאמרו בירושלים, וזו אחת מהם, אינה נעשית עיר הנידחת. אין דין עיר הנידחת בירושלים. אז בהכרח מדובר שהמעשר שני נמצא מחוץ לירושלים. ומה קרה איתו? העלו אותו לירושלים או לא העלו? ואלא בעיר אחרת ועסקו לגבה, הקלטו מחיצות. אם כבר הכניס אותו לירושלים, אז מה הבעיה לאכול אותו אפילו בירושלים? הוא כבר קלטו המחיצות, אלא לאו בגבולים, מדובר שזה נמצא בעיר מחוץ לירושלים, שם יש לבן אדם מעשר שני, והעיר נעשתה עיר הנידחת. מה עושים? יגנזו. למה יגנזו? אם זה שייך, אם זה שלל שמיים, אז אין לזה דין עיר הנידחת. אז תעלה את זה לירושלים, תאכל את זה, שלום על ישראל. השאלה אם מתכוונים לירושלים סביב החומה, מחוץ לחומה? רק בתוך החומה, רק בתוך החומה. רק בתוך החומה, אוקיי. רק, כל השאר זה נספחים. קלטו מחיצות, גם כשכתוב בגמרא פה, הכוונה מחיצות של החומה. כן, זה הכוונה. לא, לא את הגמרא לעולם דעיר אחרת ועסקו לגבה. נו, אז אם הכניסו את זה לירושלים, אז קלטו המחיצות. תשובה, מדובר שזה נמצא בירושלים, אתה לא יכול לאכול את זה. אז לכן זה לא נחשב ממונך. ואחא במעסקינן, כשנטמע. אם זה נטמע אי אפשר לאכול. מה הבעיה? למה אי אפשר? תפדה את זה. וליפרקה. ואמר רבי אלעזר, מניין למעשר שני שנטמע שפודים אותו אפילו בירושלים. תלמוד לומר לא תאכל סטו, ואין סט אלא אכילה שאמר ושם מסעות מאת פניו. כתוב אצל בנימין. תרץ את הגמרא, אחא במאי עסקינן. במשנה מה מדובר? בלקוח. זאת אומרת מדובר שזה לא מעשר שני בעצמו שהיה בעיר אחרת ונטמע בירושלים, כי אותו אפשר לפדות, אין בעיה. אלא מה? מדובר שזה כסף מעשר שני שהעלו אותו לירושלים, קנו איתו אוכל בירושלים והאוכל הזה נטמע. מבינה הגמרא שאת זה אי אפשר לפדות, ולכן זה לא נחשב ממונו. שואלת הגמרא, למה לא? וליפרקה דתנן הלקוח בכסף מעשר שנטמע ייפדה. במשנה כתוב שכן אפשר לפדות, ואת הגמרא זה מחלוקת. והמשנה שלנו הולכת כרבי יהודה דאמר ייקבר. אומרת הגמרא, אם ככה, זה לא, צריך לקבור את זה לא בגלל שזה עיר הנידחת, צריך לקבור את זה בגלל שזה מעשר שני שנטמע. יחי, מה עיר העיר הנידחת? אפילו דעלמא נמי. אלא אומרת הגמרא, לעולם בטהור, מדובר במעשר שני שלא נטמע, טהור. נו, אם זה נכנס לירושלים אז קלטו אותו המחיצות, למה יגנזו? וכגון דנפול מחיצות, אחרי שנכנס לירושלים נפלה החומה, ואז מה? וכדרבא דאמר רבא מחיצה לאכול דאורייתא, בשביל לאכול מעשר שני בירושלים צריך שיהיה מהתורה מחיצות. אם אין מחיצות אי אפשר לאכול. ולקלוט דרבנן, אבל למרות שאין מחיצות מדרבנן, אם זה נמצא בתוך התחום של ירושלים זה נקלט. אז מצד אחד אתה לא אוכל, מצד שני אתה לא שורף, אז לכן אתה גונז. וכי גזרו רבנן כי יתנו למחיצה, כי ליתנו למחיצה לא, אז חכמים לא גזרו ברגע שאין מחיצה בפועל. אם היה מחיצה בפועל אז זה קולט, זאת אומרת ברגע שנכנס אתה לא יכול להוציא אותה בחזרה. מהתורה גם אם זה נכנס אתה יכול להוציא אותה בחזרה, מדרבנן אם זה נכנס אתה לא מוציא אותו שוב. אבל מתי אתה לא מוציא אותו שוב? כשיש בפועל מחיצות. אם אין מחיצות פעילות אפשר להוציא אותה בחזרה. אז מה אני עושה עם מעשר שני שנכנס לירושלים כשהיה מחיצות?
נפלו המחיצות, אני יכול להוציא אותו? בעיקרון כן. אז לכן מצד אחד אני לא שורף, מצד שני אני לא אוכל את זה, כי אי אפשר לאכול. אז מה אני עושה? אני גונז. בסיכום הדברים, במשנה כתוב שמעשר שני גונזים אותו. על איזה מעשר שני נוהג דין גניזה? זאת אומרת לא לאכול ולא לשרוף. אם זה מעשר שני שהוא ממון אדיוט, אז למה לא לשרוף? אם זה ממון גבוה, אז למה לא להציל? התשובה היא, זה נכנס לירושלים, נקלט, זאת אומרת, היה לי אפשרות לאכול את זה בירושלים, היה לו אפשרות, ואז נפלו המחיצות, עכשיו אי אפשר לאכול, אי אפשר לאכול. נו, אז אם אי אפשר לאכול, אז זה לא נחשב שנמצא בירושלים. לא, אבל מדי רבנן זה נקלט. זה נחשב כבר שנמצא בירושלים, אז לכן אתה לא יכול לאכול ואתה לא יכול לשרוף. כתבי הקודש אמרנו יגנזו. מתניתין דלא כרבי אליעזר. המשנה היא לא כשיטת רבי אליעזר. דתניא רבי אליעזר אומר, כל עיר שיש בה אפילו מזוזה אחת, אינה נעשית עיר הנידחת. שנאמר ושרפת באש את העיר ואת כל שללה כליל. התורה אומרת לשרוף את הכל. אם יש שם מזוזה, ואיך דאיכא מזוזה לא אפשר, דכתיב לא תעשון כן לאדוני אלוהיכם. בהכרח שהתורה דיברה רק על עיר שאין בה מזוזה בכלל. זה ראינו שלפי שיטת רבי אליעזר יוצא שאף פעם לא היה עיר הנידחת. כי איך יש ציור כזה שלא יהיה אפילו מזוזה אחת בעיר הנידחת. אבל לפי המשנה אין קשר בין אחד לשני, את המזוזה תגנוז ואת השאר תשרוף. כן, אמרנו במשנה מה עושים עם עיר הנידחת אחרי שהשמידו אותה. האם התורה אומרת והייתה תל עולם לא תיבנה עוד, האם התורה התכוונה לא תיבנה עוד טוטל או לא, לא תיבנה עוד לכמות שהייתה, אבל אפשר להפוך אותם לגינות, לפרדסים. אז זה מחלוקת במשנה. במה המחלוקת? אומרת הגמרא עלימה בדרבי אבין אמר רבי הילה כמפלגה. אמר רבי אבין אמר רבי הילה, כל מקום שאתה מוצא כלל בעשה ופרט בלא תעשה, אין דנים אותו בכלל ופרט. דמורית לדרבי אבין, מרלת לדרבי אבין. זאת אומרת, יש לנו אחד מהמידות שהתורה נדרשת בהם, זה כלל ופרט. כן? כלל ופרט. אין בכלל אלא מה שבפרט. זאת אומרת, הפרט הוא מפרש לך את הכלל. כן? אז אם התורה אומרת והייתה תל עולם, זה כלל, תל עולם, חורבן, חורבן מוחלט, זה כלל. ויש לך פרט, לא תיבנה עוד. מה זה לא תיבנה עוד? או לא תיבנה, משמע שלא תעשה בה בניינים כמו שהיה, אבל גינות פרדסים אתה יכול לעשות. אז זה נקרא פרט. האם אני אדון אותו בכלל ופרט? גם כשאתה עושה משהו קטן אתה בונה, מה זה קשר? לא, לא נקרא בניין. והייתה תל עולם. לא נקרא בניין. בניין לא תיבנה עוד. בניין אל תעשה עוד, כמו שהיה. אבל לעשות גינות פרדסים זה לא נקרא בניין. זה לפי הפרט, זה כוונת התורה שמותר לך. נו, אז למה לא? יש פה כלל ופרט. אני יכול להגיד לך מתי דנים כלל ופרט? אם הכלל והפרט על אותו סקטור. זאת אומרת שתיהם דיברו בלשון עשה. כן? התורה לא התנסחה באותו לשון של הכלל ושל הפרט. היא אמרה בכלל לשון עשה, והייתה תל עולם. והיא אמרה בפרט בלשון לא תעשה, לא תיבנה עוד. אומר רבי אבין בשם רבי הילה, זה לא נקרא כלל ופרט. זה לא כלל ופרט. כלל ופרט צריכים להיות שתיהם בלשון עשה, שתיהם בלא תעשה. לא שאחד בעשה ואחד בלא תעשה. אז אם אני סובר כמו רבי אבין, אז אני קורא את התורה והייתה תל עולם, טוטל. לא תיבנה עוד, זה לא פרט, זה לא מפרש. אבל אם אני מחולק על רבי אבין, אז והייתה תל עולם מתפרש לי על ידי לא תיבנה עוד, לא תיבנה, אבל גינות ופרדסים תעשה. אומרת הגמרא לא, אין קשר. דכולי עלמא יתלו דרבי אבין. פה זה לא קשור לכלל ופרט.
אלא כשהתורה אמרה לא תיבנה עוד, מה משמעות התורה? לא תיבנה עוד בכלל, או לא תיבנה עוד כמו שהיה. בזה נחלקו. אבל גינות הפרדסים תעשה. מר סבר עוד לגמרי משמע, מר סבר עוד לכמה שהייתה. אינה נבנית אבל נעשיתי גינות ופרדסים. תנו רבנן היו בה אילנות תלושים, בין מחוברים, סליחה, אילנות תלושים אסורים, מחוברים מותרים. אם יש בעיר הנידחת אילן תלוש, צריך לשרוף אותו. אם הוא מחובר, מותר. למה? כמו שאמרנו, שהתורה אומרת לקבוץ לתוך רחובה ולשרוף. רק מי שאפשר לקבוץ אותו. פה אתה צריך לתלוש בשביל לקבוץ, אז לכן זה מותר. על זה התורה לא חייבה לשרוף. של עיר אחרת, בין תלושים בין מחוברים אסור. מה הכוונה? זה של עיר אחרת. מה ההבדל? מה העיר אחרת? אמר רב חיסדא יריחו. יריחו זה לא עיר הנידחת, שם התורה אומרת, יש שם פסוק דכתיב והייתה העיר חרם לאדוני, הכל טוטל חרם. אז שם זה לא מצד, לא צריך לקבוץ ולשרוף, אז אין את ההתניה הזאת של קביצה ושריפה, אז לכן הכל מוחרם להשם. וישבע יהושע בעת ההיא לאמור, ארור האיש לפני אדוני אשר יקום ובנה את העיר הזאת, את יריחו, בבחורו יסדנה ובצעירו יציב דלתיה. תניא אומרת הברייתא, לא יריחו על שם עיר אחרת ולא עיר אחרת על שם יריחו. כן? זאת אומרת, לא משנה אם זה אותה יריחו או עיר שקראו לה יריחו, אסור לבנות אותה. דכתיב בנה חיאל בית האלי את יריחו. היה אחד קראו לו חיאל בית האלי, הוא בנה אותה מחדש. באבירם בכורו ייסדה, שהוא התחיל ליסוד אותה, לעשות את היסודות, מת הבן שלו אבירם, והוא המשיך לבנות, ובסגוב צעירו הציב דלתיה. כשהוא שם לה את הדלתות, הבן שלו הצעיר סגוב מת. תניא, באבירם בכורו רשע, לא היה לו ללמוד. לחיאל לא היה לו ללמוד, בסגוב צעירו היה לו ללמוד. מה הכוונה? מה אתה רוצה מאבירם וסגוב? אבא שלהם הרשע, לא הם. אבירם וסגוב, מה יעבוד? הגמרא זה לא הולך עליהם. אחי כאמר, באבירם בכורו היה לו ללמוד לאותו רשע. לחיאל בית האלי היה לו ללמוד בסגוב צעירו. זאת אומרת, הוא רואה שמה שהנביא אומר, מה שיהושע אומר מתקיים. הוא רואה, אז הוא היה צריך להיזהר ולא להמשיך לבנות. הוא המשיך לבנות, אז הוא נענש על הכל, על סגוב צעירו גם כן. למה צריך לומר לי סגוב צעירו? אם כתוב שאבירם בכורו, בהכרח שסגוב זה צעירו. מה תמוד לומר סגוב צעירו? ממשהו שנאמר באבירם בכורו, אני יודע שסגוב צעירו, מה תמוד לומר סגוב צעירו? מלמד שהיה מקבר והולך מאבירם עד סגוב. זאת אומרת שלא היה לו רק שתי בנים, היה לו הרבה בנים, וכולם מתו לו בגלל שהוא בנה את יריחו. אחאב שושבין אהבה. אחאב היה חבר של חיאל הזה. עתיו ואליהו למשל בשלמה בית תמיה, בא אחאב ביחד עם אליהו הנביא לנחם אותו. בית תמיה זה בית האבלים. יש גבול לקללה הזאת של יריחו? מה? זה יהושע קילל אותה, לא? איך? מי התנבא על יריחו שלא תיבנה? יהושע. כן, יהושע. ומה הוא אמר עליה? לא תיבנה עד עולם, לא משהו כזה? כן. אבל זה לנצח נצחים. זה לנצח נצחים? הוא הגביל את זה? לא כתב, לא, הוא הגביל את זה? אני לא יודע, אני שואל. מסיים. טוב, אז הם באו לנחם את חיאל בית האלי. כן? הם באו לנחם אותו. יתי וכאמר, דילמה כי מלת יהושע אכילת, לא יריחו על שם עיר אחרת, ולא עיר אחרת על שם יריחו. זאת אומרת,
מה הוא עשה בעצם? הוא בנה נגד רצונו של יהושע ונענש. זה לא היה בזמן הזה, היה הרבה שנים אחרי. אז אומר לו אולי יהושע התכוון לא רק את יריחו ממש, גם אם אתה קורא לה על שם יריחו, גם על זה נענש. אמר לאליהו אין. ואליהו אתה צודק, זה הכוונת יהושע. באמת חייל לא בנה את יריחו עצמה, הוא בנה עיר אחרת בשם יריחו, ולכן הוא נענש. אומר לו אחאב לאליהו, אשתא לבותא דמשה לא קמיקיימה. זאת אומרת, משה רבנו כותב בתורה, נכתיב וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים, נכתיב וחרף אדוני בכם עצרת השמיים, ולא נעצר, יורד גשם למרות שאנחנו עובדים עבודה זרה. והכללה של יהושע התלמיד של משה כן מתקיימת, והוא גברא אוקים לעבודת כוכבים, אני אחאב, הוא מדבר על עצמו, על כל תלם ותלם, ולא שביק למיטרא דמז על מסגד לה. זאת אומרת, אני, למרות שאני עובד עבודה זרה, יורד כל כך הרבה גשם שאני לא יכול בקושי ללכת לעבוד עבודה זרה בגלל הכמויות של הגשם. לבותא דיהושע תלמידי מקיימה. כששומע אליהו את הטענה הזאת של אחאב, מיד ויאמר אליהו התשבי מתושבי גלעד, חי אדוני אלוהי ישראל, אם יהיה טל ומטר לא ירד גשם, גם טל. באי רחמי ואהבו לאקלידא דמיתרא, וקם ואז הביאו לו את המפתח של הגשם לאליהו הנביא. בגלל שאחאב בא ואמר, הנה משה רבנו אומר, הכללה לא מתקיימת, יהושע זה מתקיים. ויהי דבר אדוני אליו לאמור, לך מזה ופנית לך קדמה ונסתרת בנחל כרית, והעובדים מביאים לו לחם בשר בבוקר. מאיפה הביאו לו הערבים אוכל אליהו הנביא שברח מאחאב? מאיכה? אמר רב יהודה אמר רב, מבית טבחי דאחאב. ויהי מקץ ימים ויבש הנחל, כי לא היה גשם, כתוב שאיך הוא אכלו שמה, היה שם את עובדיה שהוא היה אחראי שהכל יהיה כשר. ויהי מקץ ימים ויבש הנחל, כי לא היה גשם בארץ, כיוון דחזה דהי קצרה בארץ. לא כותב לו שהתיר לאכול לו ככה, למרות שאנשי אחאב היו עובדי עבודה זרה, שחיתתם פסולה, התיר הקדוש ברוך הוא לאליהו לאכול מבשר בהוראת שעה. זה שיטה אחת, תחייה בגמרא בחולין דף ו', איזה דף? מה מצוטט לך שמה? דף לא כתוב לי דף, חולין ה'. זה שיטה אחת בגמרא שם, שיטה ששמע את עובדיה גם כן. טוב, אם היה, הגמרא שם דנה, האם מומר אוכל נבלות, האם אפשר לאכול מהשחיטה שלו שם. ודאי שהוא לא אכל, או שעל פי הוראת שעה, או שזה היה בהכשר. ויהי מקץ ימים ויבש הנחל, כי לא היה גשם בארץ, לא ירד גשם 3 שנים, כיוון דחזה דהי קצרה בעלמא. אז רואה אליהו שיש צער בעולם, כתיב ויהי דבר אדוני אליו לאמור, קום לך צרפתה, וכתיב ויהי אחר הדברים האלה חלה בין האישה בעלת הבית. מה הקדוש ברוך הוא גרם? הקדוש ברוך הוא ראה שהמפתח של הגשם נמצא אצל אליהו, כן? זהו, עכשיו הקדוש ברוך הוא רואה לא יורד גשם, יש צער בעולם, מה עושים? אבל המפתח אצל אליהו, אז הוא גרם שאליהו יבקש את המפתח של תחיית המתים, כן? שאצל האישה הצרפתית הבן שלה חלה והוא מת ואליהו יחיה אותו. באי רחמי למיתן להקליד את תחיית המתים, הוא רצה מפתח של תחיית המתים. אמרו לו מהשמיים, אמרי לי 3 מפתחות לא נמסרו לשליח, של חיה, של גשמים, של תחיית המתים. ואתה עכשיו אצלך למרות זאת מפתח של גשמים באופן זמני נמצא אצלך. אתה רוצה שגם מפתח של תחיית המתים אצלך? זה אי אפשר. יגידו 2 ביד תלמיד ו1 ביד הרב, אתה רוצה? בוא נחליף. אי תהה ושקילה, תביא את המפתח של הגשם, נביא לך את המפתח של תחיית המתים. דכתיב לך אראה לך ותנא מטר. דרש ההוא גלילאה קמי דרב חיסדא, משל דאליהו למה הדבר דומה? לגברא דתרקי לגלה ועבדה למפתחה. זאת אומרת, זה בן אדם סגר את הדלת ונעל אותה וזרק את המפתח, נאבד לו המפתח. אז ככה גם אליהו, בגלל שהוא ביקש תחיית המתים, הוא נעל על עצמו ואין לו אפשרות להשתמש במפתח של הגשמים. הוא רצה תחיית המתים, אז אין גשמים. דרש רבי יוסי בציפורי, אבא אליהו קפדן.
הוא קרא לאליהו קפדן. אז הוא היה רגיל, אליהו הנביא היה רגיל להופיע אצלו, אבל רגיל למי תגבה. איכסא מיניה תלתי יומי ולא עתה, 3 ימים הוא לא הגיע, בגלל שהוא קרא לו קפדן. כי אחרי 3 ימים הוא הגיע אליו, כי אתה אמר לה, מה לא אתה אמר, למה לא הגעת 3 ימים? היה רגיל כל יום לבקר אותו. אמר לי, קפדן קראת לי, קראת לי קפדן. הוא אמר לו, הנה אתה רואה, הנה שאתה מקפיד, הנה 3 ימים לא הגעת, הקפדת עליי. אמר לה, דקמן, הנה לפנינו, דקה קפיד מאור. טוב, נעמוד פה, בעזרת השם אחר, נשאיר את הקטע האחרון לסיום. מי זוכה בסיום בעזרת השם? מי זוכה בסיום, רבותיי? מי זה לאברהם. שהתמיד. לדעתי רבי אברהם צריך רבי לבוא אברהם לבית היקר. כנסת. ושהוא בא זה גדול. לדעתי רבי אברהם צריך לבוא, הוא יבוא, בעזרת השם אנחנו נעשה את זה הוא יעשה למעלה, את הסיום. בפרגולה, למעלה בעזרת השם, מיד אחרי התפילה. נגיד לאנשים בשורות גם טובות. שישארו. חזקים בשורות וברוכים, חזק שיהיה וברוך. כולנו חודש טוב, בשורות טובות. אני השם רופאך. כן. ברוכים תהיו. כל הברכות.